ערב טוב ונשף פורים שמח לכל באי הערב. ממועדון גיל הזהב, דרך שנות ה-30, העלייה, הדר, קרית, הברית עם החבר'ה מארצות הברית, קרקע, באר א', היא חומה ומגדל, ובכלל, וחס ושלום לא נקפח את קפוץ אל קפיש, ולא את הנוער הפולני ושר השוורצה שנולדו לחברים במקום, ואת אלה שהביאו ועדת הקליטה במקום. בעצם לא נלאה יותר עצמנו במידע, וניגש הישר לעד לא ידע. פם פם. כמו לכל דבר, גם להדר נגמר. ומקומו של החלוץ בסופו של דבר מתחיל בקיבוץ. בואו נעים כן דרומה ונגיע עד הלומה. ארגון מנחם כאן פישל, אז אנחנו נבשל. מזרח מסמיה, אהלן, עתינה, מרחבה ומרחבתן. זהו חבר'ה, זה החור, וכעת לפי התור. בן אריה כעיתונאי, רב קבאי כמרדכי. איך נוצר לו זה הקליק? מודקה זה טיפוס מדליק. אורי טוסקניני או ארתורו נאור. שטויות, מז'ור ומז'ור ומינור ומינור, גם ברבולבר וגם בכינור. הפרופסורה כוללת רופא לכל סוגי נזלת. סודות טמון בטיב השימוש, בכל סגנונות וצורות העיתוש. תוספת צנועה לסגל האקדמי של אוניברסיטת הוובלים. אם אין לחם, אין תורה. כמו כן, אם אין ובל, אין זבל. הפיזיקה כשלה. איינשטיין עבר והובל נשאר. סר צ'ארלס קורנגוט ושמעון צ'פלין, גברחט הלכת. השתיקל אלה, תפסיק, פה זה לא... אני כבר מבינה. סר צ'ארלס קורנגוט ושמעון צ'פלין, גברחט הלך, השתיקל אלך, מדור הגולה לדור אני אעשה את זה מצחיק. הנה סר צ'ארלס קורנגוט ושמעון צ'פלין, גברח הלך, השתיקל אלך, מדור הגולה לדור הפלמח. סר צ'ארלס קורנגוט ושמעון צ'פלין, גברחט הלך, השתיקל אלך, מדור הגולה לדור הפלמח. מעניין מה התמונה. בתימן זה רע מאוד, ליהודים נותנים מכות, ובכפר מנחם גם משפצים את העולם. הסיפור על כפר מנחם מנדל אשר בפלסטינה הגיע סופוצ'טוקינה. תאמין לא תאמינה, הסיפור עם הזקן שאין לרבה ברוורמן. הסיפור על כפר מנחם מנדל אשר בפלסטינה, לא, ארנון זה לא טוב. מנחם מנדל זה בכלל בטח. זה מנחם מנדל. הסיפור על כפר מנחם מנדל אשר בפלסטינה הגיע סופוצ'קינה. תאמין לא תאמינה, הסיפור עם הזקן שייך לרבה ברוורמן. נתחיל? שגריר גרוזיה בישראל ורעייתו הטורקמנית בעת ביקורם בקונצרן מסגריית החוץ במקום. מדבריו של השגריר הנכבד בסיכום המסע: אצלנו לא חסר לחם בתשכנת, לנו חסר בורג. בימים האחרונים שלפני חג נראה שר האוצר המקומי בחברת אלמה חסודה המצטיינת בתווי פנים מונגולים יפים וחקלאים מאוד. כפי שנוכל לשער שעם החקלאות הנופלת ירד גם החיוך.
הגברת עדיין לא יודעת על צמצום עמוק בתקציב העישון. ולשר שכבר מפתח כפתור, רק נאמר, שמור איזון. כאן בשיא התמימות נציגי האלימות. מרק וסינדי, אמיצים עליזים על בר מיצים. איך אומרים הצברים? יש להם חתיכת ידיים. המכניקה של התפוז עובדת כאן 100%. שלישייה בקברט ויותר לא נפרט. קצת יותר או קצת פחות, מי יכול כאן לזהות? הציונות המתפשטת או הליצן המתלבשת? גרשון בשלבי ניפוח מתחזה לאיש הרוח. שמעון קוף, רחל נון, אריה למד, מרים א', שולמית למד, זליג. אני חושבת שזה לא צריך היה לקרוא. מה עובר עליהם ואיכן? מסדר זהוי לביקורת ביטחונית ביציאה מהמרכולית. על כל פנים לא מקלה, אלא צוות המגילה. במחלקה הסגורה במזרה, פציינט תובע, אנשלוס. במחלקה הסגורה במזרה, סוד כמוס, פציינט תובע, אנשלוס. סתם החליפו תפקידיים, אב ובנו וזוג קביים. בשנות ה-70 הופיע המיני, את מה עלה גברתי, עוד תאכלי ותשמיני? כל ליצן ותעלולו, ז'וז'ה על רקע לולי לילו. רמי שם בו עם טרומבון, רגע, מי כאן שם על מי? יש כאן דו ורה ומי. מכופף את הבננות ואברשקה לוציפר. לוציפר מחמיר קשות, כל בננה 2 נקודות. בין הדר לקיבוץ כפר מנחם. ליצני ושיקורי, חלוצים וחלוצות, נורמלים מעט פחות. הדר נגמר, גאנדיק גיגנן. המחר הזוהר והמהמם ציפה לקרנבל פורים הבא. מדרום לכפר, אדניבה נון צדיק, כפר מנחם. שנאמר, אין אור בלי חור. Ladies and gentlemen, קהל מוזמן, לפניכם מופע קנקן. אלופות המחולות, כולן צלולות, כולן בתולות. בואו נא ונעבור, אחת אחת לפי התור. מימין, מהמקור בענף שוק, מדם נאור. אחריה שולמית, לא תכלת ולא טלית, קיבלוה כאן כרקדנית. גבוה מעל המגדלים, טסה לה יונה. היי יונה פעמונה. עוד שכבה ועוד שכבה, רבותיי, יש עוד תקווה. וכשאחזה בכם עמוזה, נציג לפניכם את ז'וז'ה. יעישה ומצליח ויינברג, לא אינכם יותר לבד. מאז נטשתם את תימן, לא יותר ניעור מרבד. שלגיה ושבעת הגמדים. היו הייתה נסיכה יפה וזכה כפלג. שפתיה אדומות כשושנים, ואור פניה צח כשלג. כולם אהבו מאוד את שלגיה, ערקה ועתמה, מלבד אמה החורגת, המלכה, שאהבה רק את עצמה. ולמלכה היה ראי קסמים, שאמר את האמת ללא רחמים. ראי קסמים, אמור לי, ענני, היש בעולם אישה יפה ממני? והראי השיב,
יופייך המלכה ממש משגע. אתה יפה ביותר ככל שאני יודע. אך יום אחד לאסונה נתנה המראה תשובה שונה. אוי המלכה, את ממש שפה, אך מה לעשות, שלגיה יותר יפה. כעסה המלכה והחליטה לחסל את שלגיה מיד. לשם כך שלחה אותה אל היער עם צייד. הצייד אמר לשלגיה, ציוו עליי להורגך, אך שימי לב ושמעי לי, אני מוכן להשאירך בחיים אם תתני לי. שלגיה הסתובבה לה בין עצי היער, עיניה זולגות דמעות והיא מלאה צער. ולפתע ראו עיניה בית קטן להדהים, בו גרו 7 גמדים. בבוקר יצאו הגמדים מביתם, כשהם שמחים מאוד, כי כפי שאתם יודעים, גמדים אוהבים לעבוד. ומכיוון שהפמיניסטיות עוד לא נודעו באלו העיתים, נשארה שלגיה לעבוד בשירותים. ואילו הראי, כהרגלו, היה כנה, ואמר למלכה שלא חל כל מפנה. הו המלכה, את באמת שפה, אבל מה לעשות, שלגיה יותר יפה. המלכה התרגזה, זו ממש חוצפה, אני אראה לה, מה זה להיות יפה? היא התחפשה לזקנה ומילאה תפוחים בסל, והאכילה את שלגיה בתפוח מורעל. שלגיה מתה, אבל רק בהתחלה, כי באביב בא נסיך מלא תהילה, הוא התאהב בה מיד, ללא כל שהייה, ובזכות אהבתו היא קמה לתחייה. מעולם לא ראיתי נערה יפה כל כך. הו הנסיך, יחד עמך אותי קח. הם התחתנו והייתה שמחה גדולה, במיוחד כשהתברר שהיא עדיין בתולה. והגמדים שהוזמנו כקרובי משפחה שרו ורקדו וצהלו משמחה. ואילו המלכה רעה נותרה מיואשת ובודדה, היא שברה את הראי ואחר כך התאבדה.